אנחנו נכנסים לים, אם אנחנו עוד דופקים שתי צינורות על הכניסה, אנחנו נכנסים לאוטו בורחים צד שני, אחי. למה אין לנו זמן למשחקים, ויאיר בחר לנו את הספוט היום, אז זה הלך להיות טוב. קרה, בדיוק מה שאתם חושבים שקרה, קרה. וואי, וואי, איזה צחוקים. אני אוכל את הצי הזה עד עכשיו, זה מה קרה. הפקתי לצינור הכי טוב של היום, עם מזהר בסוף. זה היה וואחד צינור, אחי, זה היה... אמרתי לו, הלך הרבה. זה צינור של החיים, עיוור. זה היה הגל הכי טוב של היום, אני אוכל את הצי עד עכשיו. אנחנו צריכים לצלם אותך, נועם, לראיין אותך בקטע שלך. שישאירו לי את הבקתה לשנה, ואני מוכן להזכיר אותה בחמש. בחמש. אותו גנוב. משהו כזה. איזה? לא? לא? אתה יכול להיות שזה בא. בדירה שלי רגע. מה חשבתי? הנה. הקדמי, הקדמי בחצי פאנצ'ר. לא, נעשה הרב. יאללה. מה עכשיו? ההתנהגות הזאת, למה? למה? כן, לא יכול לחיות בשביל זה. בשביל הדוחות האלה. השקע. איפה הוא? למה? הגלים ברחו מוקדם, אבל היה בסדר. נתראה בפרק הבא. שתי צינורות, אחד שפוספס, כמה הערים, ו... הדוח הגדול. דוח אחד. בקבוע. אחי, די.